אוקיי, יופי. אז תודה רבה לכולנו שהגענו. מאוד משמח, חייב להגיד שעבדנו ממש הרבה זמן בשביל לייצר את המפגש הזה, ושמח שהצלחנו. לי קוראים אסף כץ, אני חלק מהיוזמה שנקראת מסרים של סולידריות, ביחד עם מונה שהין ורות אדמונדס ואיב טנדלר ורות... מי? ונוי מורדוקביץ' וכל מיני אנשים אחרים שיצרנו את ההתארגנות הזאת בחודשיים האחרונים לאור מה שקורה. ולפני בערך חודש עשינו מפגש שאירחנו את פאדיש בטא, שנגע בעצם קראנו לו אבל למה הפלסטינים לא מגיעים למפגשי סולידריות? בכאילו קטע אירוני, כן? ובעקבותו, בעקבות זה שהיה מפגש שהוא היה מאוד כנה ומאוד טעמי אמיתי ונגע בדברים שאולי לרוב אנחנו לא נגעים בהם בעומקים, שלמה באמת אולי שותפויות יהודיות, ערביות, ישראליות, פלסטיניות לא מגיעות אולי לעומקים שהיינו רוצים לראות, אז חשבנו באמת לייצר את סדרת המפגשים האלה, ארבעה מפגשים עם דוברים ישראלים, פלסטינים, אזרחי ישראל. זהו, אז הצורה שבה המפגש הזה ושאר המפגשים התנהלו זה שבעצם יהיה לנו מנחים, שזה מונה ואני, ומונה תרחיב תכף גם על הדוברים, ויש לנו ארבעה דוברים, שלושה או ארבעה, שמונה תכף תציג, ובעצם יהיה לנו כל פעם דובר אחד אחר, דובר ראשון שידבר באופן ראשוני, כזה באופן יותר פתוח, ואחר כך יהיה דיון בין הדוברים, מונה ואני מדי פעם אולי ננחה את הדיון, נשאל שאלות, לא יהיה אפשרות לפתוח מיקרופונים, אני אומר כבר מעכשיו, אבל אם יש שאלות אפשר לכתוב אותן בצ'אט, ומונה ואני נבחר את השאלות, וכמובן שגם הדוברים רואים את השאלות, אז אפשר לכתוב שאלות ותגובות בצ'אט כמובן, אבל לפחות למפגש הזה לא תהיה אפשרות לשאלות בדיבור. זהו, נראה לי. תודה שהגעתם. נעביר למונה. נגיד שאנחנו מעל 90 אנשים, שזה פשוט מהמם. כל הכבוד. כן, ממש כל הכבוד. סופר מהמם ומרגש. זהו, שלך, מונה. יופי, תודה. אז מסע לחיר, אני מונה שהין. כמו שאסף אמר, אני חלק מהיוזמה של קולות של סולידריות. בעיקרון, באמת המפגש הזה נולד מתוך העייפות שלי מהשאלה שנשאלת שוב ושוב. למה אין פלסטינים? איפה הפלסטינים? איפה הערבים? למה אנחנו לבד? ובאמת, אני בעצמי, הרבה פעמים מוצא את עצמי במיעוט הלא פרופורציונלי. זאת אומרת, כמובן שסחפדי. כמובן שפלסטינים הם מיעוט בארץ, אבל במפגשים משותפים, זה לא פרופורציונלי, והשיחה הזאת עלתה כמה וכמה פעמים, והחלטנו, מתוך היכרות שלי עם האנשים שנמצאים כאן, להביא סוף סוף את הקול הפלסטיני לתוך הסיפור הזה, את הקול הערבי. הם אנשים שאני יודעת בוודאות שהם לא, יש כאילו כל מיני קטגוריות, כן, בתוך המפגשים. אנשים שנמצאים כאן, אני יודעת שהם אנשים שיש להם עניין במפגשים ורוצים שהמפגשים יהיו כאלה שהם מכבדים ובאים עם גב זקוף לתוך מפגש פלסטיני-ישראלי. שזה לא תמיד המצב, ולכן החלטנו כאילו לעשות את המפגשים האלה. אכן היה את המפגש בהתחלה עם פאדי, היה לנו פידבקים ממש טובים. מהה וג'מאל הצטרפו אז בגלל ששלחתי לי מה ההזמנה, והקול שלהם נשמע, ואנשים ממש נדלקו, אז החלטנו שגם נעשה מפגש יותר מורחב. כרגע מקבול לי משום מה עם בעיות טכניות, אז אני לא יודעת, כאילו כנראה שהיא לא תהיה בפינינג, כאן, אז זהו, זו סדרה של ארבע מפגשים. אנחנו יוצאים לדרך היום, מה תיקח את הליד היום, ונתחיל איתה.
אלא אם כן יש עוד משהו שאנחנו רוצים להוסיף לפני ש... אני יכולה להגיד שאני בחרתי להיות היום, בחרתי היום להיות, לפחות בסדרה הזאת של המפגשים, להיות בהנחיה. כבר אסף בעבר עשה איתי כל מיני מפגשים שדיברתי על הגישה שלי, זה כבר קרה, ואני מרגישה שזה, שהנתינה יכולה להיות גם במקום הזה, גם כשיש לי הרבה מה להגיד, אבל אני דווקא רוצה לתת את הבמה לאנשים האלה, כי אני באמת באמת מחזיקה מהם. אולי דבר אחד אפשר, שכשהדוברים מדברים, אולי תציגו את עצמכם במשפט שניים שיכירו אתכם. כן, תודה, שכחתי לעשות את זה. אתם רוצים שנעשה רגע כזה אסף, שכל אחד יגיד איזה מילה על עצמו ואז נתחיל, או ש... כן, יאללה, בואו נעשה משפט על כל אחד. לא, כל אחד, בבקשה, מה, ואז פאדי, ואז ג'מאל. רק להציג את עצמכם כזה, ואז יתחיל. מונה. איוה. אני פה. וויינק, שנייה, אני לא מוצאת, כי היה עניינים טכניים, שנייה. וויינק, יא עמרי. עוד שנייה, נמצאת מקבולי. או. עשיתי לה פין. אני עשיתי, לא אתה. טוב, בסדר. עשינו ביחד. יאללה, פאדי, כמה שאתה כבר מדבר. תציג את עצמך. מי קוראים פאדי שבטה? לא שומעים טוב, פאדי. רגע. שומעים יותר טוב? שומעים יותר טוב? ככה. טוב, אני אנסה לדבר יותר גבוה. אז לי קוראים פאדי שבטה, אני גר בחיפה במקור מהמשולש. לא יודע איך להציג את עצמי. אני פעיל, פוליטי, האמת שפחות בשנים האחרונות. בעבר ניהלתי את ארגון סדק הראות, ארגון ערבי-יהודי שעובד עם בני נוער, חינוך חברתי-פוליטי. והרבה שנים גם הייתי בהייטק, אני גם מהנדס תוכנה. וזה. ומונה ואסף הזמינו אותי להשתתף במפגשים האלה, וככה הגעתי לי. אז פאדי, תנסה איכשהו לגרום לה שנשמע אותך יותר טוב, לא שמע אותך טוב. אני אנסה. בוא נעבור למה, ומונה גם אותך רצו שתציג את עצמך. אני אומרת, עולה ג'מאל, ובסוף מה תציג את עצמך ותמשיך לדבר. בסדר? נראה לי את הגיוני. אז תפדל ג'מאל. שומעים אותי טוב? כן. יופי. אז אני ג'מאל, אני חיפאי, אני גר עם מה פה בחיפה, בשכונת קבביר. ומעבר לזה, מעבר לעיסוק שלי בתור רופא בסוף החיים, אני רופא הוספיס בית, אני גם פעיל חברתי יותר מאשר פוליטי, למרות שזה אני לא יודע איפה הגבול ביניהם. היום יותר העיסוק שלי ברמה החיפאית, אני וחלק מהאנשים שיושבים כאן, אנחנו הקמנו ב-2021 את קהילת חיפה לכולנו, כפלטפורמה אזרחית לקדם מרחב פתוח ובטוח בחיפה, כמובן עבור יהודים ועבור ערבים. זה עיסוק שאני כנראה ירשתי אותו מהמשפחה שגדלתי בה, בתקופה שההורים שלי היו קומוניסטים. אני גדלתי בתוך בית שפגשתי אורחים יהודים ופלסטינים, זה היה חלק מהנוף שאני גדלתי בתוכו. יותר מאוחר ב-2005 אני ומה היינו מהיוזמים והמשותפים יחד עם חברות שאני לא רואה אותן בתמונה כאן, ליצור מרחב ביום העצמאות, שהוא גם קרא לנו יום העצמאות, יום נכבה, מפגש של פלסטינים ויהודים ישראלים, שאנחנו משוחחים על בנקודת השבר הזאת של 48, איך אנחנו יכולים מהנקודה הזאת ליצור משהו משותף ברמת השיח. אני אסתפק בזה בינתיים. מה? נו, מקבולה.
מקבולים על מה? על מה? באמת? היי, מקבולי. רנק. יאני. אוקיי. לא אותי? לא. אני מקבול הנסר, אני מהרבי, אני היום מגישה ושדרנית רדיו, בעצם אני 20 שנה מגישה ושדרנית רדיו ברדיו השמס, אני עובדת סוציאלית קהילתית שבמשך 25 שנים האחרונות עבדתי בכל התחומים האפשריים שקשורים לשוויון, זכויות נשים, זכויות זכויות שלנו כפלסטינים וכן הלאה. היום אני גם, חוץ מהעבודה התקשורתית שלי, אני גם מנהלת מדיה בגבעת חביבה, וגם מנהלת תוכן לתוכנית תחקרים בערבית, במכאן. זהו. תודה רבה. התבקשתי גם להציג את עצמי, אז אני אציג רק בשתי מילים. אז אני מונה, כמו שאמרתי. באמת שלא חשבתי על איך אני מציגה את עצמי, אבל כאילו, לא, אני לא מוכנה לזה יותר מדי. אבל בעיקרון אני יכולה להגיד שאני בעיקר פעילה סביבתית, אקלימית כזה, אבל בגישה פוליטית. זה העיקר הפעילות שלי הוא בתחום הזה, אבל גם פעילה מאוד, משתדלת כמה שיותר להיות פעילה חברתית. בדרך כלל הפעילות החברתית שלי נוטה להתמקד בחברה הערבית הפלסטינית, ופחות, בימים האלה, פחות במפגשים משותפים. בעבר עבדתי מלא מלא במפגשים משותפים. זהו, במקצוע שלי, אני בכלל לא קשורה לזה, אני וטרינרית, עובדת בחינוך. מלמדת, בשלב הזה פתחתי, כאילו מאז תחילת המלחמה פתחנו ביחד עם עוד כמה מורות מרחב למדיטציות מיינדפולנס, אנחנו עושות ככה מפגשים בערבית פעמיים ביום. זהו, זה מי שאני. מה? אז רק הערבים מציגים את עצמם, אסף לא? נכון, אסף. אז אני אסף, אני בתור בתכלס, בדרך כלל מורה למדיטציה, כיום פעיל חברתי סביבתי מותש, סתם, לא לגמרי מותש, אבל נראה לי שאני, מה אני אגיד על עצמי? אני אדם שאוהב בני אדם, סך הכל, אוהב את העולם, רוצה בטובתו, מלמד מדיטציה, אקטיביזם, והרבה... אני חושב שהאספקט הכי חזק שלי זה היכולת לייצר קהילות ולחבר בין אנשים. לאחרונה הייתי באיזשהו פרויקט וכתבו מה ההגדרה של כל אחד, ולי הכתוב שדכן. אני שידחתי בין אנשים. אז כנראה שזה אחד הדברים שאני עושה. יאללה. ובעיקר אני מתרגש במפגש, כי אני אתמול עשינו שיחה של כל הדוברים, והיה לי כל כך מעניין. אז אולי הזמנה שלי שוב, זה רק שתדברו בכנות. דברו את האמת. תן לב לדבר. יאללה, מה? כמה זמן אתה רוצה ש... כמה זמן ככה שאני... רבע שעה. רבע שעה? אז תגידו לי כשאני... יש לי... נשאר לי 5 דקות, אז אני אציג... אני אעשה לך כזה. בסדר. או ש... בדרך או אחרת. קוראים לי מהה אלטאג'י, אני גרה בחיפה בקבביר עם ג'מאל, בן זוגי, ו... הסיפור שלי מעניין מבחינת זה שאני פלסטינית, אבא שלי מרמלה, אמא שלי מירושלים. הייתי בפזורה של הפליטים הפלסטינים, ובגלל שהגעתי לארץ עם פספורט אמריקאי, והתחתנתי עם ג'מאל ולא היה לי שום קשר עם הרשות הפלסטינית, לא היה לי מספר, אז הייתי מהמיעוט, אנשים שיש להם מזל שקיבל אזרחות ישראלית, אז אני גרה כאן מ-2004 ברציפות, לפני זה הייתי כאן בקשר לעבודת הדוקטורט שלי, שכתבתי על הרשויות המקומיות הערביות בארץ,
אבל אני אף פעם לא הייתי 100% באקדמיה, אני מרצה מנחוץ, יותר מעניין אותי היה לעבוד, עבדתי קצת בעמותת יד ביד, עבדתי גם ביוזמות קרן אברהם, אבל זה מספיק על על הרקע שלי. אני רוצה להיכנס ישר, ואני גם ההזמנה שלך אסף לדבר בכנות, אני מניחה שאנשים שבאו למפגש הזה, הם לא באו לשמוע בלה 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 ממני, אני אהיה כנה לגמרי, אני לא חוסכת שום דבר. אני רוצה להתחיל עם זה שאני אני חושבת על עצמי שכן, אני מהאנשים שכן באים למפגשים, ובאתי הרבה שנים, משהו השתנה בדרך, והשינוי הזה, זה לא אומר שאני לא רוצה לבוא למפגשי שותפות, אבל אני כן בוחנת לעומק איזה סוג של שותפות אני כן רוצה, ומה כן אני יכולה למצוא את עצמי באופן אותנטי בתוכו. אז תודה רבה על ההזדמנות לדבר על זה בכל רם, ולשמוע גם מה עוד אנשים ידברו, ומה הם יגידו. אני רוצה להגיד שתחילת הדרך שלי של המפגשים של הערבים ויהודים היה, נגיד, סוף שנות ה-90. ואם אנחנו נזכור מה היה, כל העבודה שאני מדברת עליה, שהייתי בתוכה עבודה, שהשתתפות או שותפות שהייתי בתוכה, לא הייתה מנותקת מהקונטקסט בחוץ, מהקונטקסט הפוליטי. היא הייתה מאוד קשורה, בלי שאני הייתי מודעת לזה. אני רוצה להתחיל עם נקודה מאוד, מאוד חשובה, שיכול להיות שזה יפריע לכם לשמוע את זה. בשום שלב, אני מהה, ואני גם מניחה שהרבה פלסטינים, לא הגעתי למפגש יהודי-פלסטיני עם מחשבה שבניית הקמת מדינה יהודית על אדמה כאן, שהיא הייתה אמורה להתפתח לאיזה נשנליזם פלסטיני, כמו מה שקרה בסוריה, מה שקרה בלבנון. אוקיי, אני לא מדברת על זה שלבנון היום אידיאלי, או סוריה מה שקרה בה, אבל אז אני חוזרת אחורה, פלסטינים בדרך כלל לא מרגישים שמה שקרה כאן היה בצדק. אז מלהתחילה יש פשרה אצל הערבי או הפלסטיני שמגיע למפגש, בא עם פשרה מסוימת על זה שהוא מוותר על הדבר הזה שהוא לא היה אמור להיות כאן מדינה שאנשים באים מבחוץ, למרות שאני כן מבינה מאיפה זה בא, כן מבינה את השואה, כן מבינה את הרדיפה של היהודים עבור הרבה המון המון שנים ועבור ההיסטוריה, אבל היו כאן אנשים והגעה של היהודים לכאן הייתה, עלתה לפלסטינים כאן במחיר מאוד מאוד גבוה. אז זה התחלה, אבל אם עבור הזמן, ואנחנו רואים את אוזלו, שאפילו אשף אומר, הולך על ריאל פוליטיק, ואומר, אנחנו ניקח מדינה משלנו, ואתם תהיו במדינה שלכם, אבל יש תזוזה כאן, וגם מפגש ערבי-יהודי, אנשים פוגשים אנשים. אני צריכה להגיד שנקודה חשובה בחיי הייתה בפלאם ויליג', כי הייתי במשלחת של יהודים וערבים פלסטינים, ואני, הבת של הפזורה הפלסטינית, נפגשת עם יהודייה, היינו במעגל, ומדברים מהלב, ומתוך המפגש הזה, האישה שיושבת מולי, הבחורה שיושבת מולי, מדברת, היא שומעת אותי, שמעה את הסיפור שלי, היא התחברה אליו, היא מבינה אותו, אבל גם יש לה את השואה בהיסטוריה שלה, והיא בסוף, המשפט האחרון שלה, אמרה שאני לא רוצה שמה שקרה למהה ולמשפחה של מהה, שזה יקרה לי. פתאום בתוך החדר הזה היה מפגש בין שני אנשים, היא ראתה אותי, ראתה האי צדק שקרה, והיא גם לא רוצה שזה יקרה לה. ובאותו זמן אני הרגשתי שגם אני לא רוצה שמה שקרה לי יקרה לה. ואז אפשר לדבר על איך להיות ביחד כאן. אז הצדק הזה, כל הצדק של על מה שקרה ומה שלא קרה, הרגשתי שיש
יש משהו שאנחנו יכולים לבנות ביחד. והמשכתי לעבוד, אפילו כשאוזלו נפלה, ואפילו שאחרי אוזלו הייתה לנו אינטיפאדה של 5 שנים, שהייתה גרועה מאוד, גם מה שקרה כאן באוקטובר 2000, ואחר כך חמאס והמסור על עזה, ובעליית חמאס, חמאס זורקת רקטות ומתים ילדים. ככה אני מדברת על איך אני תפסתי את זה כל פעם. וחמאס ממשיכה לעשות מה שהיא עושה, וכל כמה שנים תוקפים ואנשים מתים שהם חפים מפשע. זה כל הזמן המציאות משתנה. ו-2008 ו-2009 עזה, ואנחנו הפלסטינים כאן לא מסתכלים, אנחנו כן עוקבים אחרי החדשות בערוץ, היה 1 ו-2 ו-3, היום 11, 12 ו-13, אבל אנחנו גם שומעים ורואים חדשות אחרות, והם אונליין, אתה רואה מה שקורה אונליין כל הזמן, רואה דברים מאנשים שאתה מכיר את המפתח שלהם, הצפה שלהם, אתה יודע שהם מעזה, ושומע את הסיפורים שלהם, אבל ממשיכים, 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 ולאט לאט הדבר הזה של השותפות, כמה שאני אוהבת את האנשים שהייתי בקשר איתם, אני רואה פנים כאן שאני מכירה, דבורה לוין למשל, כמה פעמים נפגשנו בכל מיני מפגשים, סיני, אני לדעת מאבי, אני רואה כמה, רק בסקרין הזה, אני לא יכולה לעקוב, אני אוהבת, יש לי קשר איתם, אבל אם אני מסתכלת על המציאות בחוץ, אפילו שתי מדינות כבר לא היה, לאט לאט כל הדבר הזה התפוגג, עלייה של ההתנחלויות, עלייה של הימין, עד שקיבלנו את בן גביר וסמוטריץ', ועד שיצאו השמאלנים והפרוגרסיביים לשמור על הדמוקרטיה שלהם, לא שלנו, כי אנחנו לא היה דיבור על שוויון, על הצורך לחוקה שתכלול אותנו, שאנחנו נהיה באמת שווים, לגמרי שווים. אז לאט לאט וגם החוק של הלאום ב-2018, בקיצור הדבר התחיל להידרדר באופן שאני הגעתי, אני מדברת עכשיו על עצמי, אני הגעתי אפילו לפני ג'מאל, ג'מאל המשיך ואני התחלתי לסגת מהפעילות, והדבר שאני התחלתי לחשוב עליו יותר ויותר, שאי אפשר, אי אפשר, אני לא יכולה להמשיך בדרך הזו של שהיא לא מדברת על, מתעלמת מהדבר העיקרי כאן, שאני לא יכולה לקבל שוויון וכבוד ודיגניטי מספיקה, מספקת למי שאני במדינה שקוראת לעצמה יהודית, אני רואה לאיפה המדינה היהודית הזו הולכת. אפילו ליהודים, לא לדבר עליי, אבל אני רואה לאיפה היא הולכת, אני לא רואה את עצמי בתוכה, והפאוור סטרקצ'ר, המסגרת, מסגרת כוח מעוגן באופן, וגם לאט לאט גם מתפורר כל אפשרות שיהיה משהו שיעצור אותה, או ייקח אותה קצת, ירסן אותה, והיא ממשיכה וגדלה, ואני הולכת כבן אדם ונעלמת. אז מותר לי להיות משולבת בהייטק, מותר לי להיות רופאה או רוקחת או לתת שירותים חיוניים, מותר לי לעשות את הכל ולקבל, להיות במצב כלכלי יותר טוב, למרות שחצי מהפלסטינים כאן בארץ, אזרחי ישראל, הם לא במצב טוב, חלק גדול מהם מתחת לקו העוני, אני לא יודעת כמה, לפחות אני חושבת 40%, לפני כמה שנים היה יותר, אבל אפשר שאנחנו באופן כלכלי להיות חלק, אבל באופן פוליטי לא לפתוח את הפה ועל הראש, ואם אני יוצאת להפגנה, הילד שלי יכול להיות לאבד עין,
או שאני אבד עצמות, ואני גם לא רוצה את זה. מפחדת. אז אני, במקום הפוליטי שלי, גם האנשים שאני מצביעה להם, הערבים, הם לא מקבלים מקום בממשלה, ולאט לאט אני רואה שאני לא יכולה, בלי לדבר על העליונות היהודית שהיא מעוגנת בתוך החברה. ועל זה, אם יש שותפות על הדבר הזה, אני מוכנה לשים את עצמי בתוך השיח הזה, לראות מה אפשר לעשות. אבל אחרת, אני מרגישה שהכל בסוף אהבה, ואני אנשים שאני אוהבת, אבל בסוף מי שאחראי על, על, על ההחלטות, מי שעושה מה שהוא עושה, הם אנשים שיש להם כוח, ואין לי כוח. אני לא רוצה להמשיך הרבה, כי אני חושבת שזה רק פתיחה, ואני כל כך שמחה שזה יהיו 4 מפגשים, כולל את המפגש של היום. אבל חשוב לי להגיד משהו, שאני גם עכשיו, אז בימים של זמן, אוקיי, 5 דקות, אוקיי, זה פרפקט. אם אני הולכת אחורה לשנות ה-90 ושנות ה-2000, הזמן הזה חשבנו גם אנשים שהם אזרחי ישראל, אני חלק מהגרופ הזה עכשיו, אז היה לנו ככה, אוקיי, אנחנו כאן נאבק על המקום שלנו ונעשה משהו ביחד כאן, אבל הפלסטינים תהיה להם מדינה. היום בגלל המצב שהגענו אליו, אנחנו לא, אני לא יכולה להמשיך הלאה בלי לחשוב על האחרים, על העזתים, על האנשים בגדה המערבית, ואני לא יכולה להתעלם מהדברים האלה. אני חייבת, אם אני מדברת ואם אני בתוך שיח ובתוך שותפות, אני חייבת שהשותפות הזו תהיה איתם או כוללת מחשבה עליהם ולתת להם מקום שהם חלק גדול. אז מה שאני, הראייה שלי היום היא ראייה של, וזה יקפיץ אנשים, אני אגיד משהו על זה. בין הנהר לבין הים שיהיה שוויון, תהיה דמוקרטיה, יהיה ביטחון, למרות שאני שונאת את המילה הזו, כי עכשיו יש לה קונוטציה כל כך מגעילה, ותהיה דמוקרטיה בין לפלסטינים וליהודים בכל צורה שהיא. למה היא מקפיצה אנשים? כי ביד כל עוד שהרעיון של מדינה יהודית עם פריבילגיה יהודית, קשה מאוד לוותר על פריבילגיות. היא מיד, במיוחד אחרי 7 באוקטובר, ואנחנו לא יכולים לתעלם ב-7 באוקטובר, היא מקפיצה אנשים למקום של איום קיומי. אבל אני אומרת, אני רואה איום קיומי במה שקורה היום. אני לא רואה איום קיומי בזה שהיהודים יהיה להם מקום, והפלסטינים יהיה להם מקום, בין הנהר לבין הים, באיזה צורה, אני לא יודעת, יש כל מיני יוזמות ששמנו אותם בצד, ולא נתנו להם למקום, אבל יש פרטנרים ויש אנשים שאפשר, יוזמות שאפשר לדבר עליהם, אבל אני לא יכולה להגיד שאני אזרחית בישראל ואני כאן ואוהבים אותי ומה הלאה, אנחנו רוצים אותך, זה לא יספק אותי, זה לא מספיק. בשבילי אני צריכה לדעת שהילדים בעזה הם חשובים כמו ילדים כאן, אם זה ילדים פלסטינים בתוך המדינה או ילדים יהודים. ילד הוא ילד, חפה מפשע הוא חפה מפשע, מה שהם רוצים לעשות במלחמות, הגברים האלה שהם מיליטריסטים, אבל אני לא יכולה להתעלם בזה, וששותפות חשובה להתייחשב בדבר הזה. אני אפסיק כאן, אני חושבת שמספיק, כי זה אמור להיות הקדמה ופתח, ונמשיך הלאה בדיון שיקח כמה מפגשים. תודה. מונה, את רוצה? שלך, מונה. כיוון שלא הייתי בפגישה אתמול, אז קחת לי ואני אדביק את הפער.
אז האמת שפשוט מה שנעשה עכשיו, אולי אני רוצה להגיד עוד משהו קודם כל להגיד תודה למה, על הישירות ועל הכנות. להגיד שכשכתבנו את ההזמנה, חשבנו גם על המקום הזה של לתת לדברים להיכנס ללב, כי לפעמים אנחנו שומעים כל מיני כאלה דברים קשים, כמו חלק מהדברים שמה אמרה, ואנחנו פשוט ממשיכים. בשנייה כזה באמת להבין אולי את ההשלכות של הדברים שנאמרים. אז אולי משהו בלעת שני את הקצב כשאנחנו שומעים דברים, ולהכניס אותם ללב ולהבין ולהרהר בהם. זה אני אומר לכל מי שמקשיב. לאסף, רק שנייה אחת, אני רוצה להבהיר משהו, מכיוון שלאסף זה שנייה כזה מעמד מוסגר, מכיוון שהיה חשוב לנו מאוד שלא, כאילו אנחנו לא עושים את הדינמיקה הרגילה. אני פשוט במצב משפחתי מאוד ככה קריטי שלא אפשר לי להשתתף אתמול. אז זו הסיבה שאני מעבירה את המקל לאסף, זה לא בגלל שאני עומדת, כאילו מתחבא מאחורי אסף, אלא באמת בגלל מצב, כן. אולי רק תגיד שאתמול היה לנו פגישה תחנה, זה היה כשמונה אומרת אתמול. פשוט אני מעביר לכם, לכל מי שרוצה, ג'מאל, וגם להגיד מכל הקהל, אז אמרנו שאנחנו לא נפתח מיקרופונים, אם יש לכם הערות אפשר לכתוב, גם לראות אולי מה התגובות שעולות בכם, וגם אם יש שאלות אז אפשר לכתוב אותן. ואנחנו נשתדל להעביר, גם הדוברים יכולים לראות את מה שאתם כותבים, וגם אם יש משהו שנראה לנו משמעותי לי או למונה, אז אנחנו נבקש אולי התייחסות. פאדי, ג'מאל, מקבולה, אם מישהו מכם רוצה לקחת, פשוט נפתח את זה לדיון עכשיו, דברים ש... אולי אני אמשיך את הקו שלקחה אותו מהה למקום יותר לא כזה כללי. ג'מאל, בסער בל מייק על התום מקשוואי, זה ממכן? עכשיו יותר שומעים? כן? יופי. אז אולי אני אקח את זה מנקודת הניסיון האישי שלי, ואני מתכוון לזה שאני מסכים עם מה, שאני אופטימיסט חסר תקנה. זאת אומרת, אני מאמין בבני אדם כמוך קץ, ואני רוצה להסתכל על 100 ומשהו, אנשים שנמצאים כאן, אני רוצה להאמין שהם אנשים באמת ובתמים רוצים את השותפות ואיזושהי צורה של חשיבה, של חיים משותפים של יהודים וערבים. אבל אחד הדברים שאני מתחיל לשים לב, וגם מתוך הניסיון האישי שלי, גם לעבוד בתוך מערכת הבריאות שניסיתי ללעית את עצמי איזה מין תחושה או אשליה, שזה מקום שקראו לו אי של שפיות, של שותפות. והשביעי באוקטובר הוא הציף בפניי את עוצמת ועומק מה שנקרא power structure, או העליונות היהודית, שהיא אפילו נכנסה לתוך התאים של הרבה יהודים ישראלים שחיים ביום יום בלי לשים שזה הפך להיות חלק מההרכב של בלי כוונה רעה. אני שמתי לב שזה הפך להיות איזה משהו שאני פוגש אותו והפכתי להיות רגיש לו. ולמה אני מתכוון? הדיבור על הסמלים, על צהר, על המדינה, הביחד הזה, שהסיסמאות שאני, כשאני שומע אותן בתור פלסטיני, אני אומר, סליחה, שנייה, אני לא חלק מזה. זה לא שלי. לא, אני לא שם. אני כן אזרח מכבד חוק, אני לעולם לא אפגע, אני אעשה כל מאמץ, כי על מנת לכבד את עצמי ואת מה שאני מאמין בו, את כבוד האדם, את הביטחון שלו, את הכבוד או ערך החיים, אני לא אבגוד בו, לכן אני לא אפגע, אבל מתוך המקום הזה ולא מתוך היותי ישראלי, לא מתוך הזהות הישראלית ולא מתוך הסמלים של המדינה שהיא, אני חלק ממנה. מה שאני רוצה להגיד במילים, שהיום אני יותר ויותר שם לב,
כפלסטיני, אזרח מדינת ישראל, אני נדרש ממני רמת אינטגריטי ומודעות, ויכולת לשאת ולהכיל את כל הניגודים שאני חי בתוכם, והניגודים הם זה שאני פוגש לא רק בשיח בתוך המדיה הישראלית שאין למה לחפש שם, אבל גם בשיח במפגש עם אנשים שהם חברים וטובים, בלי לשים לב מה שאמרה מהה, כי עליונות יהודית היא שם, היא נמצאת. תשאלו את הפלסטיני, הוא מרגיש אותה. הוא מרגיש אותה גם כן, אפילו אם הייתי רוצה להגיד אותה, בזה שהוא יצטרך לבטא את הרגשות שלו ואת מה שהוא חושב בשפה שהיא לא שפת האם שלו. לא שאני כרגע אומר שחייבים לדבר בערבית על מנת להבין את זה, אבל זה חלק מהבילד אין של המפגש שלנו בתור יהודים ופלסטינים. כבר לא קיים שוויוניות. ביכולת שלנו ותפיסת העולם והרגש ואיך אנחנו מבטאים את הרגש. אני נזכר באחד המפגשים שהיו לנו בנצרת, במפגשי נכבה והעצמאות, ישבנו מעגל פלסטינים שדיברנו על מה עובר עלינו ביום הזה. וישבנו צעירים, חלק מאיתנו אימצנו את כל התרבות המערבית, שאתם, אני אומר, אתם היהודים, באתם איתה. ואנחנו מדברים ואנחנו קופצים, בלי אפילו ככה כל מי שמרגיש מרים את היד, וישב איתנו אבו אמין, שהוא איש מבוגר בזמנו, אני זוכר אותו, לפני 10 שנים היה בן 60 ומשהו כמוני היום. ואני זוכר שהוא לא רים יד, ופתאום הוא קם וכעס. עזב את המעגל, ואני שואל אותו, אבו אמין, מה קרה? אומר לי, חוסר תרבות מוחלט מצדכם, אתם הצעירים שישבתם פה, ולא הסתכלתם לי בפנים ובעיניים, ולא שאלתם אותי, האם אתה רוצה לדבר? יש איזה מין תרבות שהיא מוטמעת בנו, אנחנו הערבים, שאנחנו לא נדבר ולא נבטא עד שיבקשו מאיתנו. אני אומר את כל הניואנסים האלה כדוגמאות, הרבה פעמים בתוך המפגש היהודי והערבי, אנחנו לא שמים להם, לא מתוך רוע לב, מתוך איזה מין, לא קיים, בליינד ספוט, זה מין נקודה עיוורת בתוך המפגש בינינו. אני חושב שזה אחד האתגרים, אם אני מתחיל כבר ככה לשים איזה נקודות, אם אנחנו רוצים היום להתחיל לדבר על לבנות שותפות בפרויקטים. אולי לפני שאנחנו יוצאים לכבוש את הכביש בחוץ, את הציבוריות, אולי יתחיל להסתכל פנימה בתוכנו, איפה המבנה הזה שהוא המדינה היהודית, יטמע בתוכנו, בכל אחד מאיתנו, היהודים אני מתכוון, ואולי אפילו אנחנו הצעירים הערבים, הפלסטינים, שגדלנו בתוך מרחב כזה, שהוא הפכנו להיות חלק מהמבנה הזה, ביכולת שלנו, אם אני יכול לדבר עברית, ואני יכול לבטא את עצמי רגשית, אני מרגיש חופשי לבטא את עצמי, ומה עם אלה שיושבים ולא יודעים לדבר את השפה הזאת? אני ניסיתי ככה לקחת את הדברים שמה אמרה אותם, ואם אני מדבר על כלכליות, על המבנה ועל העליונות הכלכלית של רוב היהודים במפגש עם הפלסטיני, אני חושב שזה גם חלק בלדין מיכולת לעזוב את הילדים, לעזוב את הבית, לעזוב את הזקנים שמטפלים בהם, ולהתפנות למפגש שהוא נחשב כמותרות. זה מותרות שהפריבילגיה היא לאנשים כמו פאדי וג'מל ואולי מהה ואולי, שיש להם איזה רמת הכנסה. השאר, אני חושב שהם אולי יבואו למפגש היהודי מתוך איזה אולי הזדמנות שיקבלו איזה הזדמנות לעשות איזושהי הכנסה נוספת, או איזושהי הזדמנות בשביל לקבל אורחים ויהיה להם איזו הכנסה. אני אומר את זה בדבר הכי פשטני.
אבל אם אני מנסה לתרגם את מה שמה דיברה עליו כעליונות גם כלכלית, זה בא לידי ביטוי בזה כמה אנחנו מפנים את עצמנו בשביל להיות במפגש שהוא אקסקלוסיבי, הוא איזושהי, את יודעת, זה פריבילגי לבוא ולהשקיע את הזמן שבקושי יש לי אותו בשביל לדאוג לבית. זהו בינתיים, מה שככה עולה לי, אולי יעלו עוד דברים, אני אוסיף אותם. תודה, ג'מאל. אני תוהה אם פאדי או מעבולי רוצים להגיד משהו? כן, אני אשמח. שומעים יותר טוב, אגב, מאשר מקודם? כן, כן. אני חושב שהרבה פעמים כאילו אנחנו מדברים על כל העניין של היחסים בין ערבים ויהודים, ועל היכולת שלנו להבין אחד את השני, מה התייחסה קודם לניסיון שלה בתוך, וגם אני כמובן חוויתי הרבה מפגשים כאלה, לדבר על ההיסטוריה של כל עם, שהוא גם חלק מהאישיות שלו, אם כיהודי, השואה כטראומה קולקטיבית, אם כפלסטיני, הנכבה וכולי. אני חושב שהמקום הזה הוא חשוב מבחינת להבין אחד את השני ומאיפה אנחנו באים. אבל הרבה פעמים זה לא נפגש עם, ועוד משהו שעלה גם ממה וגם מג'מל, כל העניין של power structures, כל מנגנוני הכוח שקיימים ונולדנו לתוכם, ויש לנו תפקיד גם בתוכם. ואי אפשר להפריד בין זה לזה. אנחנו יכולים להבין אחד את השני, ואנחנו יכולים גם לחשוב פוליטית כמעט אותו דבר, ובכל זאת אנחנו חלק ממנגנוני הכוח הקיימים. ואנחנו חלק מהסיפור הראשוני שהביא אותנו למקום הזה. מהסיפור שהיה פה עם שגורש על ידי עם אחר, שכל אחד מאיתנו נמצא פה או כפלסטיני, כחלק ממי שנשאר, או כיהודי, כחלק מהקבוצה שבאה וקבעה בעלות על המקום. וזה גם נכון לגבי חלוקת המשאבים, זאת אומרת, ההשתלטות על הקרקע, כשמדברים על מנגנון הכוח, זה דברים פיזיים שאנחנו חיים ביום יום. זה המנגנונים ששולטים על חלוקת הקרקעות בארץ, חלוקת המשאבים הטבעיים, זה מי שגר בקיבוץ שנבנה על חורבות של כפר פלסטיני, זה המנגנונים שמתחזיקים את הכיבוש בשטחים ובעזה. אני אומר את כל הדברים האלה, אני חושב שאני לא מחדש לרוב האנשים פה, כדי להגיד שבסופו של דבר העניין הוא הרבה מעבר ליחסים הבין אישיים, כי ביחסים הבין אישיים אנחנו יכולים בכמה שיחות, נראה לי שרוב האנשים שנמצאים פה יש להם ערכים מאוד דומים, ורוצים בשוויון ורוצים בצדק, אבל בסופו של דבר כשזה נפגש עם מה זה דורש לתקן את העוול שנגרם פה, מה זה דורש מבחינת אקט פיזי היום, פה זה מתחיל להסתבך. ובסופו של דבר זה דורש את הפירוק לגמרי של המנגנון הקיים ובנייה של מנגנון חדש. זה אולי לשיחה אחרת יותר מורכבת, איזה מנגנון חדש או איך. אבל בסופו של דבר זה מגיע למקום הזה שעכשיו יש צד אחד שמחזיק בכל, עכשיו אני מכליל כמובן, כן, לכל אינדיבידואל פה יש את יותר פריבילגיות, פחות פריבילגיות, לא משנה, אבל אנחנו חלק מקבוצה לאומית, ובסופו של דבר יש קבוצה לאומית אחת שמחזיקה כמעט בכל הכוח, והיא קובעת את המציאות פה, וגם היחס של החברה אלינו, והיכולת שלנו להתבטא, והיכולת שלנו, כמעט בכל תחום של החיים, נקבע על הבסיס הזה, אם אנחנו שייכים לקבוצה של הפלסטינים, או אם אנחנו משתייכים לקבוצה של היהודים. ואם אנחנו משתייכים לקבוצה של הפלסטינים, אז פלסטינים ש-48, פלסטינים עם אזרחות ישראלית, או פלסטינים בשטחים הכבושים, או פלסטינים בעזה, ולכל אחד יש סט שונה של זכויות שנקבעו בגלל המערכת הקיימת, שאותה צריך לפרק. ואני אעצור פה נראה לי, אני יכול כאילו להרחיב הרבה יותר על זה, אבל אני חושב שחשוב מאוד להפגיש בין
המקום הבין אישי והיכולת שלנו להידבר ברמה הבין אישית, לבין גם המודעות למנגנונים הקיימים שאנחנו חלק מהם. מעלים, תודה פרדי, ממש חשוב. אבולי, את רוצה להוסיף משהו? לא חייבים אגב, רק אם רוצים. האמת שאני התלבטתי מאוד עם להשתתף היום או להמשיך, להשתתף, כי את הסיפור של החלק, את הסיפור שיש לנו, שיש לכולנו סוג של בלבול בתקופה הזו, אז אני גאה שאני נמצאת בהרבה בלבול, ואני כל הזמן מנסה לחפש את ה את התבונה מכל מה שקורה היום. אבל לגבי עניין של יחסי ערבים יהודים, לגבי מפגשים, לגבי הנושא הזה, ואני כאילו אספר מנקודת מבט אישית, אני גם כמו ג'מאל ואלי פאדי, זה גם גדלתי על ערכי התנועה הקומוניסטית, השוויון, מבחינתנו זה היה הכי רדיקלי אז, כאילו, כשהיינו במקומות האלה, וגם משהו ערבי יהודי. אני בכלל, אמא שלי היא פליטה מחיטים, היום היא בת 86, עם דמנציה מאוד מאוד קשה, שהדמנציה שלה כשהתחילה, זה הייתה שחזור מילה במילה למה שקרה לה בנקבה. היא עד היום, כשהיא בפנים בבית ומישהו עובר ליד הבית, היא חושבת שזה יהודי שבא לגרש אותנו, או בא לעשות לנו משהו. את החוויה הזו שאני עוברת איתה בשנתיים האחרונות, לא מרפא ממני, אבל בכל זאת עשיתי המון עם עצמי בנושא הזה. זה לא רק אמא שלי, זה גם אבא שלי, חקלאי, פלח, פעל אדמה, שאף פעם לא הזיק לבן אדם אחד, אבל הוא תמיד, הוא נפטר, כאילו, הוא לפני 20 שנה, אבל הוא תמיד היה הקורבן אולטימטיבי למנגנון הדיכוי, ואפילו כשאני קראתי את הפעם הראשונה כשהייתי ילדה, מה שנקרא מסמך קנינג, וראיתי איך בדיוק זה יושם הלכה למעשה בשיא הבוטות, הגזענות, הברוטליות על אנשים כמו המשפחה שלי ואבא שלי, לא יכולתי כאילו לא להיות טעונה כל החיים שלי מהדברים האלה. והיום אני אישה עצמאית, מצליחה, יצאתי לחיים, אבל חזרתי עכשיו ליישוב, לערבי, חושבת שיש לי, כאילו, עשיתי דבר אחד, שניים בחיים שלי, אבל בכל זאת, אני חיה במקום שאנחנו, אין לנו מקום לנשום, הצעירים שלנו מתים, מתאבדים, נרצחים, נהרגים, אין להם מקום לחיות, ואני לא רואה שום מרחק בין מה שקורה להם בין הנקבה. אני רואה את הקווים הישרים, אני רואה איך ההשתלטות על האדמות יהוד הגליל באמת מרר לי ואת משפחתי, את החיים דורות על גבי דורות, ואנחנו ממשיכים, ואפילו כל הזמן שאנחנו עובדים, עושים הרבה יותר, משתדלים כלכלית, מנסים להצליח, תארים, חינוך, כאילו זה מה שעושים הערבים, ולא יוצאים מזה, כי דברים שדיברנו עליהם, עליונות, יהוד האדמה, הכוח, מבנה הכוח, כשהערבי היא 10 קילומטר, לא יודעת כמה, ובא יישוב של 150 משפחות שעכשיו גם גיבל, או 400 משפחות שעכשיו גם גיבל עוד גושפנקה, להיות גטד, להיות אפרטהייד, להיות מנותק, לכל זה בעקבות חוק ועדות קבלה, אני לא רואה מרחק בין הקמת יהוד הגליל לבין המצב של הצעירים שלנו והקטסטרופות שאנחנו חיים בהם. ובכל זאת,
אני אומרת לכם, אני עדיין, אני גם עדיין רואה, אחרי שהכרתי המון זמן, המון יהודים, מכל הגוונים, אני גם מכירה, וזה מילים שלי, תסליחו לי, כי אני מדברת בכנות, אני גם רואה, כמו הפלסטיני, גם היהודי שחי פה, יש לו זיקה ואהבה, והמילה אהבה לאדמה הזו, למקום הזה, היא הרבה יותר חשובה לי ממילה זכות, ממילה לא יודעת מה, כאילו משהו אחר, אהבה, זיקה. אנחנו מרגישים חלק מהמקום הזה, מהאדמה הזו, לא יודעת מה, כאילו, אני לא משנה מה יקרה, אני אף פעם לא אעזוב, אגב, גם אין לי אופציות, אני לא בורגנית, אני באה ממש למשפחת פלחם, הכל על הבשר שלנו ועל האור שלנו, אנחנו לא מקבלים מתנות, אנחנו לא ערבים שיש להם אופציות בחול, ולא אפילו בעיר אחרת, ולא בשום מקום אחר. אין לאן לברוח, אבל בכל זאת, אני גם מכירה שאני והיהודי יכולים, ויש לנו אותה אהבה, כאילו, יש לנו אהבה למקום הזה. לפחות רגשית אני יודעת את החיבור הזה. ועשיתי בכברת דרך, כאילו, מבחינתי שהיא אסטרונומית, על מנת, אחרי שכל מה שעברה המשפחה שלי ועברו לאורך עשרות שנים, להיות במקום הזה. והאמת, אני לא אגיד לכם שיש לי אכזבות מדו-קיום וזה לא יודעת מה, כי כנראה מזמן אני זהיתי את הפייק מהאמת, והיום אני, יש לי ידע, אני, כשאני נמצאת בקבוצות יהודיות, זה אפילו לא נקרא ערבי יהודי, זה נקרא טבעי. מה שאני, כאילו, מה שאני יכולה לספר בצעקות לחברה יהודיה, שאנחנו נמצאות באותה אידיאולוגיה ובאותה הכרה של העוול ולא יודעת מה, היא מבחינתי, כאילו, זה לא נקרא ערבי יהודי, זה נקרא אני והיא וזהו. וזה היחסים שלי, ולכן נוח לי בכל מקום שאני נמצאת פה, כי אני כבר לא במקום הזה של לא לתת לאף אחד לעשות עליי עליונות, וגם לא לאמץ שום נחיתות, אבל אני רוצה לראות עתיד. אני גם יודעת כמה החברה הערבית יש לה, כאילו, כמו שיש לי המון שיח קשה עם החברה היהודית, אני יש לי גם שיח מאוד חמור וקשה גם בתוך החברה הערבית. ולזה יש מקום, יש מקום אחר. אבל בכל זאת, אני לא מוכנה שנמשיך כך. וחייבים לראות, כאילו, באמת לסרטט מהי תמונת העתיד הטבעי הזה, שלכולנו מגיע שיקרה, שמגיע ליהודים לא להיות כובשים וזה, וגם שמגיע סוף סוף לערבים להיות, כאילו, להיות בני אדם. ואני אגיד לכם גם, כאילו, טוב, זהו, אני אסתפק בזה, בנקודה הזו, אבל רק להגיד, כאילו, שעדיין הרבה דברים, כאילו, הבלבול הוא לא בושה היום. זה מה שאני חושבת ויודעת. אבל צריך באמת לאחז למשהו, לאחז למשהו. בהתחלה, אחרי 7 אוקטובר, אני אומרת לכם, חוץ מכל הטראומה ומכל הבחינות, אני גם הייתי בסוג של חשש, ודאות, חרדה, אולי בגלל שהרשתי את זה, שיעשו בנו טבח. אני מרגישה שבמדינה הזו יש עדיין כוחות שמסוגלים להרוס הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים. היום אני, כאילו, יכול להיות שהחרדה הזו ירדה, אבל היו רגעים, המון רגעים, אחרי 7 באוקטובר, ומה שקרה במכללת נתניה, מה שקרה במקומות אחרים, אני דאגתי שיעשו טבח לסטודנטים, לפועלים, אז כאילו, מי שמדבר על פחד, גם שיבין שלמיעוט שנמצא במצב כזה, עם פשיזם כל כך ער, שאנחנו כבר מכירים אותו מכל הצורות, הוא צריך גם להבין שאני גם בפחד גדול.
ואני רואה לעוד קצת כל יום, אחרי כל מה שבנינו וכל מה שהתקדמנו, לחזור לנקודות האלה. זה היום מה שמאוד מטריד אותי. תודה מחבולי, אני רוצה, תודה רבה, אספנו שם, אני רוצה להזמין אותך. אולי נשם רגע. אוקיי, תנשום, תנשום. אני רוצה להגיד לכם שיש לנו עוד חצי שעה, זה לא הרבה זמן. אם יש איזשהם שאלות, חוץ מכל המילים המאוד תומכות שמדאיגות אותי, כאמור אני תמיד אומרת שכשיש תגובות תומכות מערבים כנראה שזה לא מספיק כזה, אבל דווקא בפורום הזה אני מאמינה בחבורה הצופה ולא ב... כאילו אני גם מאמינה בדוברות, אבל כנראה שגם החבורה הצופה היא מאוד אוהדת. אבל אם יש איזשהם שאלות אז בבקשה אתם מוזמנים לכתוב. בודקת לרגע אם למישהו מהדוברים דוברות לפני שיש שאלות יש עניין של איזשהו ככה שלמה או שפה או תעקיב על מה שנאמר עד כה, ואם אין אז אולי אני גם מונה תודה שמעת בסדר במיקרופון אטומק פליז. מנקרת בי, כי אני מנסה לחזור לקונטקסט הקודם שאנחנו בגללו נפגשנו כאן. בעצם, אם אנחנו בענייני שותפות יהודית-ערבית, יהודית-פלסטינית פה בארץ, ובעצם השאלה שמונה הבאת אותה קודם, מה, למה פלסטינים לא משתתפים, לא מביאים את עצמם? ואולי, אני מנסה להגיד, כי חסר למשהו, כי מול המציאות, ואני מעבר לזה שיש לנו ממשלה שהיא בעלת אופי יהודי, ומנהיגות ומבנה של מדינה שהוא יהודי, יש לה קצת כמה מכחולים של דמוקרטיה שנראית כלפי חוץ, אבל אני חושב שכל מי שיושב כאן, הוא בהקשר של העתיד או החיים המשותפים שאנחנו רוצים ליצור אותם, אנחנו נצטרך להיות מעבר לזהות שאנחנו נולדנו לתוכה, אם אנחנו יהודים או פלסטינים. עכשיו זה משהו שבהמשך למה שמקבולה אומרת, כי אנחנו באמת מה שמניע אותנו לחשוב על הביחד הזה זה לא הזהות אלא הערכים האנושיים שאנחנו מסתובבים איתם, אנחנו אימצנו אותם. ואני חושב אחד הדברים הכי מבלבלים, כי אנחנו שוכחים את זה בתוך כל המערבולת הזאת של מדינת לאום, מבנה, הזהות, אנחנו, כל מה שהיה בעבר הוא כל כך חזק, הוא כל כך בולט בתוך השיח. ואנחנו שוכחים בעצם שמה שמקבולי דיברה עליו, כל כך אנחנו כבני אדם זקוקים לנשום אוויר צח. רוצים שיתייחסו אלינו כבני אדם. לא משנה אם זה יהודי או פלסטיני. או שאנחנו רוצים בעצם לחיות כאן, ולהיות נעים להגיד בוקר טוב אחד לשכנים, לשכן שלו. ולכן אני מנסה לחזור לנקודה שבעצם מה זה נדרש על מנת באמת להציב את זה בפנינו, כי אני רוצה להאמין כל מי שנמצא פה בתוך החדר הזה שאנחנו, הזומי שאנחנו יושבים בו, אנחנו רוצים את זה. אבל אנחנו כל כך שוכחים אותו, לא רואים אותו, ואנחנו מתעסקים בשיח שהוא שיח זהותי הרבה פעמים, והשוואתי בין כל עד כמה מה חלקי ועד כמה אני מביא. ואם אנחנו מדברים על שותפות, אני רוצה כבר לשים את זה, ואולי בשיח במפגשים הבאים אני רוצה להגיד, יש אמירה שאומרת בשביל טנגו, נכון צריך שניים, אבל זה אחריות 100% של כל אחד מאיתנו. זה 100% אחריות שלי, כיהודי וכאדם וכפלסטיני, לעשות את העבודה שנדרשת על מנת שהעתיד הזה שאנחנו חולמים אותו, יבוא יום אחד. איך לעשות את זה? אני חושב שהשיחה הזאת רק בהתחלתה. בהתחלה שלה. זה מה שרציתי להגיד. להזכיר לנו למה אנחנו יושבים כאן. לא רק להתנגח ולהגיד מי יותר טעה ולא שם לב.
תודה ג'מאל, תודה. פאדי, אולי אני אפנה אליך את השאלה, כי אני מרגישה שזה משהו שאתה תוכל. יש, עלתה שאלה, אם אפשר להסביר מהם מנגנוני הכוח ואיפה הם ביום יום. שמנגנוני הכוח, דיברנו עליהם. כן, בבקשה. כן, אני יכול להזכיר בקצרה כמה שאפשר להעמיק בהם. אבל אני רוצה להגיב לנקודה שעלתה טיפה לפני הנקודה הזאת, על הפחד אצל יהודים ישראלים מלחזור למוראות מאי 21, הפחד של יהודים להיכנס ליישובים ערביים. ובכללי, זאת אומרת, יש הרבה דיבור על פחד, ואני אקרא לזה יותר הפחדה בציבור, מזה ש... זאת אומרת, כל האתוס של המדינה הזאת בנוי על זה. הוא בנוי על זה ש... הסיבור הוא בפשטות שהיהודים הגיעו לפה, תקפו אותם משבע מדינות ערב, ואז הם נצחו, ואחרת היו זורקים את כולם לים, ואז הם מתעלם מכל הקונטקסט של לפני, ומהגירוש, ולמה בכלל נוצרה פה בעיה. והפחד הוא לגיטימי והוא קיים, כן? מקבולי דיברה עליו בקרב הציבור הפלסטיני בישראל, בטוח בתקופה האחרונה, והוא קיים גם בציבור היהודי, אבל אני חושב ש... גם חלק גדול מהפחד זה פחד שנעשה בו שימוש ככלי, ככלי פוליטי. זה להפחיד אותך כדי שתרגיש שאתה מגן על הלאום, שתתגייס ותלך לבצע טבח בעזה, כשבו זמנית אתה מרגיש שאתה הקורבן. אתה מחזיק בכל הכוח, ואתה זה שמחזיק בנשק ובטכנולוגיה, ובו זמנית אתה מרגיש שאתה קורבן ושתוקפים אותך. וזה מה שמאפשר לזה להמשיך. אני לא חושב שאנשים קמים בבוקר ואומרים, בא לי לרצוח אנשים, אבל המנגנונים האלה גורמים להם לעשות את זה ועדיין להרגיש צודקים. אז כאילו, מה שאני רוצה להגיד על זה, זה שפחד הוא לא, הוא טבעי והוא קיים, אבל הרבה פעמים הוא גם מיוצר. ויש מכונה גדולה שמייצרת פחד ומשתמשת בו. לגבי מנגנוני כוח, אני אתן בקצרה כמה. כשמדינת ישראל הוקמה והכריזה על עצמה כמדינה יהודית ודמוקרטית, זה לא משהו סימבולי, זה שקוראים למדינה מדינה יהודית. זה כולל מנגנונים של שליטה על הקרקע שהמדינה הפקיעה מבעליה המקוריים. 93% מאדמות המדינה מוחזקים בידי מנהל מקרקעי ישראל, על שלושת הגופים שבתוכו, והוא מחליט להקצות אדמות לאנשים. דיברנו על פוליטיקה של זהויות, אני לא אוהב פוליטיקה של זהויות, אבל ככה המקום הזה מתנהל כרגע. אני חושב שצריך לפרק את זה, ואני שואף למקום אחר, אבל כרגע הוא מתנהל על פוליטיקה של זהויות. אז המנגנון שמקצה את הקרקעות מקצה אותם על בסיס של גזע וזהות מאוד מסוימת. מאות יישובים יהודים נבנו בהקצאות של מנהל מקרקעי ישראל. יישובים ערביים לא הוקצו אדמות להקמה של יישובים ערביים. חוקי ההגירה בארץ הם יהודים בלבד. גם אם הם לא ישראלים ולא היו פה אף פעם, להם מותר להגיע לפה ולקבל הקלות ולקבל עזרה מהמדינה, בזמן שלפליט פלסטיני שרק לפני כמה עשרות שנים, שהמשפחה שלו הייתה פה רק לפני עשרות שנים, או אנשים שגורשו מפה פיזית ועדיין חיים, אין את הזכות אפילו להגיע לבקר. חוק הלאום אולי זה הביטוי האחרון של זה, שאמר באופן מאוד מוצהר שהמקום הזה שייך לקבוצה אחת על בסיס של גזע. ואפשר להמשיך עוד לעוד, אבל זה המנגנונים שאני מדבר עליהם מבחינת המשמעות של המדינה היהודית באופן מאוד פיזי. עכשיו כמובן שעניין הקרקעות למשל הוא גם משליך על המצב הכלכלי. לא יודע אם הייתם בכפר קאסם לאחרונה, יש שם אזור הייטק בכניסה לעיר, אבל הוא משום מה תחת התחום שיפוט של ראש העין, וכל הארנונה של האזור הזה הולכת לראש העין. זה כמובן שיש הרבה אי צדק גם בתוך החברה היהודית, כן? בין עיירות פיתוח לבין
מושבים וקיבוצים שמקבלים יותר על חשבון עיירות פיתוח, רואים את זה בדרום מאוד בבירור, אבל בהקשר הלאומי, זה מאוד ברור איך, אם מסתכלים במקרו, האוכלוסייה הפלסטינית היא 20% מאזרחי המדינה היום, והיא יושבת על בערך 3.5% מהקרקעות. ואז עם כל ההשלכות של זה, גם על אלימות בתוך החברה הערבית, צפיפות בלתי נסבלת שאנחנו חווים עכשיו, חוסר היכולת שלך לדבר הבסיסי, למצוא מגורים ולהמשיך לגור ביישוב שלך בגלל המחירים האסטרונומיים שהם גם תוצאה של הצפיפות הזאת. אז המנגנונים האלה משפיעים באופן מאוד מאוד ישיר על כל תחומי החיים שלנו. תודה, פאדי. תודה. מקבולי, אני יודעת שאת רוצה. מקבולי, בבקשה. רגע, את צריכה להיות בעל מיוט. בבקשה. כן, היית על מיוט. אוקיי, סליחה. טוב שאני רושמת, כי ה... כן. כאילו, רק נקודה שהייתי רוצה להסביר בסיפור הזה של הפחד ההדדי מהאחר, טבח, ואני רק כאילו, אני רוצה באמת להסביר את ההבדל, ואת ההבדל המאוד ברור, שיהודים פשיסטים, ככה אני עושה את ההבדלה, סליחה, וכי אני יודעת, התוקפים הברוטליים, וזה, אני קוראת להם הפשיסטים, כאילו זה ה... רק כשהם עושים את זה, והם מקבלים הגנה, תמיכה, חוסר גם, ולא עומדים לדין, אז צריך להבין את כאילו העמדה שלי, או של ערבים מפוחדים, שיעשו בה, אגב, לא יעשו בי, כאילו, אני כל הזמן היה הפחד שלי שהם יעשו בחלשים יותר, בפועלים שהולכים לערים היהודיות בקבוצות כדי להתפרנס, ואז ראינו מסיונות לינשים, ראינו איך היהודי נשפט ואיך הערבי נשפט, כי היו בדברים שהם יכול להיות דומים, נניח במאי, אתם יודעים ש... מי שעשה משהו באקו, ואני לא אכנס לפרטים, לראות שהפרטים דווקא הם חשובים, כאילו במקרה, בזמן מאי 2001, קיבלו 10 ו-15 שנים, ומי שעשו אותו, עשו ניסיון הלינץ', לינץ' אמיתי, בכפר סבא, במקומות אחרים, יצאו ללא כלום. אז כשאני יודעת שיש אנשים שיש להם אינטרס לפגוע, להרוס, להרוג, והם גם מקבלים הגנה, אז... זה הבדל. ומצד שני, יהודי כשנכנס לעיר ערבית ויודע, אם הוא חשב בכלל, הוא חשב, לא שקרה משהו, שמישהו יזרוק עליו אבן, היישוב כולו יתהפך. אז זה המשוואות. והבעיה האמיתית, כאילו, ואני חושבת שאתם לא אנשים שצריך להסביר לכם את הדבר הזה, כי אתם בטח הכי מכירים, כאילו, הבעיה האמיתית בסיפור, שהיא התנהגות המשטרית. ישראל היא לא מדינה ומדיניות וממשלה. האזרחים יותר מ-70 שנה הפכו להיות עושה דברה של הממשלה, ככה שזה מנגנון של רג'ים, שאזרחים עושים מה שהשלטון רוצה, בלי אפילו שישלח דף מסרים. וזה מה שקיים בישראל, וזה עדיין מפחיד, וזה ימשיך להיות מפחיד, וזה עדיין מאוד, מאוד, מאוד קשה. ואגב, זה לא מתבטא רק ברמות אלימות, זה גם מתבטא ביום-יום. מנגנוני הכוח, שאלתם על זה. אני רוצה רק להזכיר לכם, להזכיר לכם דוגמה של משהו שאני פעם ראיתי, כאילו, הייתי פעם, וזה תפקיד ממשלתי, אגב, כשקיבלתי אותו, עשו לי את הלינץ' התקשורתי, הקבלת פנים הכי אפשרית שיש. לא משנה מה, אז זה היה ב-2010,
ב-2017, אבל מה שרציתי להגיד, סליחה, המחשבה הזו הלכה לי עכשיו. תמשיכי את התמונה. הנה שמה, אם זה יחזור אלייך. ג'מאל, אני רואה שעשית מיוט, אבל אני רוצה רגע ככה, אנחנו רציתי להזכיר למקבול שרצתה לדבר על הלינץ שעשו לה, תקשורתי. תודה, ג'מאל. כן, הייתי שם. לא, לא, זהו, סליחה, אני זכור את זה אחר כך ואני אחזור אליכם. בסדר, תקחי לי שמה, תנסי להיזכר אם את זוכרת במה שזה. אני רוצה לבקש ממהר, כן, כי זה... יש לי כמה דברים. שנייה, אני קשה לי לדבר עם הפינד סייט כזה, אני אלך לגלרי, כן. אני רציתי להגיד קודם כל, לבקש מאסף ומונה, מי שמקליט, או פאדי, שישמור על הצ'אט, כי קשה לי מאוד לעקוב אחרי הצ'אט, וגם יש דברים שיכול להיות שניקח את הדברים שנאמרו, ואולי לתכנן את המפגשים הבאים. אני לא יודעת אם זה אפשרי, אבל תודה. מה? אני לא יודעת אם זה אפשרי, אבל תודה. זה אפשרי, כן. זה אפשרי, אבל צריך שמישהו ידע איך לעשות. אני לא זוכרת איך, אבל אפשר. השאלה לגבי מנגני הכוח מזכירה לי משהו. קודם כל, אני חושבת, יכול להיות, אנחנו נדבר על זה אחר כך, שפאדי יעשה מפגש שלם על הדבר הזה, כי זה באמת יש המון. יש דברים שהם מובנים, ויש כל מיני נואנסים, ואני בטוחה שכולנו, יש לנו מה להגיד על הדבר הזה. אבל אני רוצה לקחת את השאלה הזו, ואני לא רוצה להאשים את הבן אדם ששאל, אני לא זוכרת מי שאל, להאשים במשהו בכלל. אני רוצה לדבר על חינוך ושאלות חינוך, חינוכיות, שאלות ששואלים את השותפים הפלסטינים שבאים למפגשים. אני רוצה לדבר על ההרגשה שלי. עם הזמן אני מתעייפת מהשאלות האלה, כי זה כאילו נטל עליי להסביר כל הזמן, למרות שאני אפילו לומדת מיהודים שהם בחול, שהם מבינים את המנגנונים אפילו יותר טוב ממני לפעמים. החומר נמצא, יש כל מיני פודקאסטים, כל מיני הרצאות, כל מיני פאנלים, כל מיני מאמרים בארץ או במקומות אחרים, יש את המידע על המנגנונים, מנגנוני הכוח ואיך הם עובדים, ויש את החומר הזה נמצא, ואז גם השותפות הזו, אני כפלסטינית רוצה שאנשים יגיעו עם עושים את העבודה שלהם, כי זה לא המנגנונים שהם קשורים לי, הם קשורים להם גם, וראינו כמה הם קשורים להם ב-40 שבועות שהיו, סבלו בכל ההפגנות וראו כמה זה היה קשה לעמוד מול מנגנונים מסוימים. אז הכל קשור לכולנו מה שקורה. וזה מה שרציתי להגיד בקשר למנגנונים. בקשר לפחד, אני רוצה להגיד גם, אני גם מדברת בקנות גם בדבר הזה. גם יש לי, אני מרגישה נטל עליי שאני צריכה לספוג או לטפל בי או לקחת בחשבון את הפחד היהודי. ואני היום, למשל, בקבביר, שכונת קרמליה, באמצע חיפה, המדינה המשותפת, יש סיירת שכונתית שיש להם נשק. ויש להם נשק אישי, זה לא כיתות כוננות, כיתות כוננות יש בנאות פרס למטה ובנבש ענן, יש 3 או 4 שהם תחת ההשכחה של המשטרה, המשטרה שהיא לא מרגישה שהיא המשטרה שלי, היא משטרה של המדינה, ככה אמר לי שוטר, דיברתי איתו פעם, אמר לי, אני שוטר של המדינה, הוא לא רואה את עצמו כנותן שירות לאזרחית, הוא רואה את עצמו כאיש המדינה, ככה הוא. אין להם השוטרים את הקונספציה של שלטון חוק, זה שדבר בסיסי בדמוקרטיה, אין להם את זה. אין להם את זה בחינוך שלהם.
אבל הפחד שלי, שאני אין לי משטרה, וגם יש לי שכנים שיש להם נשק, ויש לי שכנים בנאות פרש שהם מסתובבים לי במול, ומסתובבים לי בים, עם הנשק הזה, הארוך הזה, אני מפחדת פחד מוות. ואני צריכה להבין שזה בגלל שהם מפחדים, ושחלק מהם מפחדים מאנשים, שכנים שלהם, שאני חלק מהשכונה הזו, שאני לא רואה שום הצדקה לדבר הזה. וכאילו יש עליי נטל לטפל, יש יעני אחתוי, מונה. להכיל. להכיל. להכיל את הפחד שלי ולפחד של היהודים גם. זה חוסר איזון ממש, קשה לי גם לחנך, גם להכיל, גם להביא את עצמי. אז למרות שגם יש המון תוכניות טראומה קולקטיביים, יש מה לעשות עם הפחד הזה כדי שנצא ממנו ונוכל להיות רציונליים יותר. ודבר האחרון שרציתי להגיד גם, שאחרי השביעי באוקטובר, הרבה מהחברים שלי אמרו שהם מבולבלים. וזה, הבלבול הזה, לחלק מהם, אני לא יודעת מה בדיוק היה, וחלק מהם אני כן הבנתי, אבל אני מחכה עד שהבלבול הזה יעבור, כדי לראות כמה, מי נשאר כשותף. כי חלק מהבלבול הזה הפך לאנשים הלכו אחורה, נסוגו למקום שהוא היה יותר קשה ויותר קשוח, ואז אני לא יודעת אם יש לי, אני לא יודעת אם יש לי שותפים או לא. תודה לאל שחלק מהם עכשיו עברו את הדבר הזה והם, אבל הבלבול הזה אני זה גם הייתי צריכה להתמודד איתו, וחלק ממנו גם קשור לפחד, וגם קשור לכל מיני דברים, אבל זה אז מבקשים מפלסטינים לעשות הרבה דברים, too much, ואנחנו עכשיו במקום באמת עייפים, אני יום-יום, אני בוכה, יום-יום אני בוכה, מסתכלת על מה שקורה בעזה, וגם יש לי חברים ויש לי שותפים שהם לא מסתכלים על הטלוויזיה ולא רואים, הם מסתכלים על הדברים מסוימים, לא רואים מה שנעשה בשמם, לא מסתכלים. והם אומרים לי, אני לא מסתכלת לא על הנרטיב הזה ולא על הנרטיב הזה, אבל מה שקורה בעזה זה לא נרטיב. אונליין אנחנו יכולים לראות יום-יום מה שקורה שם. לפני שאני יוצרת שותפות, לפני שאני מביאה את עצמי, אני רוצה שהדבר הזה יפסק. האנושות שלנו, אני מפחדת על האנושות שלי ושלכם, שלנו כולנו. אי אפשר להמשיך ככה, והשותפות שתבוא, אחר כך תבוא, אבל עכשיו צריך להפסיק עם מה שקורה. ואני לא רואה מספיק אנשים יוצאים להגיד את זה. וזה מה שרציתי להגיד. אני יכולה להגיד משהו קטן? קטן, כי אנחנו בבית של הקצה. השאלה האחרונה בצ'אט היא בדיוק כאילו, אם אין רצון להבין את הפחד שלי בתור יהודיה, איך אפשר לבקש מיהודי להזדהות עם הפחד שלך? זה עמדה ממש חד צדדית, כאילו זה מה שכתוב, ואנחנו ניסינו להסביר, הפחד שלנו הוא לא, כאילו הפחד שלנו הוא לא ממדינה או משטרה או אחד, הפחד שלנו הוא ממשטר, משטר שלם, משטר, מדינה, ממשלה, משטרה, וגם אזרחים עושה דבר. הדבר אגב ששכחתי להגיד שאני, כאילו כשהייתי בתפקיד הממשלתי הזה, גיליתי שיש מדיניות לתת לערבים, לשפר, לא יודעת מה, והפקידים היה קשה להם, כי איך אתה מוציא אותם עכשיו מהמנטליות שלא מדכאים את הערבי? וזה מה שאני מדבר, כשזה לא רק המדינה, אם זה המדינה, אז אני הייתי הולכת לשם בדרכים מאוד מאוד ברורות, אבל כשיש לי משטר, משטר שלם, שיש ערבוביה בין הערכים של המשטר הזה לבין כל אזרחיו, והם מתואמים. ואגב, אני יודעת למה זה מתואמים, יש סיבות מאוד היסטוריות גם לזה, כאילו, אני פעם, כאילו, שאלתי את עצמי, איך זה, כאילו, שכל משרד, כל פקיד, כל זה יודע לעשות אנטי-ערבי. איך הם מתואמים?
היסטורית יש לזה סיבות למה זה מתואמים, כי הדברים האלה הוטמעו בתקנות כתובות מזמן, בשנות ה-70 וה-60 וה-80, ואפילו המלל שקיים בתוכניות האלה לא השתנה. אני עוקבת מזמן אחרי פרוטוקולים וחתירה, למשל בארכיונים של המדינה, בארכיון המדינה, ממש שחיתי המון המון, ואני מצאתי, אני יודעת מונה, סליחה, ואני מצאתי שאותם אמירות גזעניות שעדיין מדוקלמות בתוך תוכניות ממשלתיות, הופיעו בפעם הראשונה בממשל הצבאי. לא השתנו. כאילו, אני אגיד לכם משפט דוגמה לזה, כשהתחילו לעשות כל הסיפור של הסיפור הזה של ביטוח כלכלי לחברה הערבית, ואמרו שצריך לעשות ביטוח כלכלי ביישובים הערבים, ואז היה שם שורה בתוכנית הממשלתית הזו האסטרטגית, שצריך לפתח את הערבים כלכלית ביישובים, כדי שלא יגורו ביישובים יהודים. תאמינו לי, זה היה בשנות ה-2000, בתוך, מחקו אותו לאחרונה, את המשפט הזה. אבל אני מצאתי שהוא, יש לו כל הזמן ורסיות, מאז שנות, מהממשל הצבאי, ועד, ואגב, כאילו, גם הממשל הצבאי לא בוטל לגמרי, כאילו, מי שחושב שזה בוטל, אז זה אף פעם לא בוטל. אתם מאמינים, כאילו, אז זה מה שאני מתמודדת איתו, לא הפחד של אנשים שהפגעו בי, ואז אני כאילו מולם, מול החוק בבית המשפט, אני אלך ובית המשפט יהיה איתם. זה ההבדל. כאילו, הרגשת הפחד מזיהה, אבל התוצאה בסוף של מה, what will happen אחר כך, היא שונה לגמרי. שוקרן מקבולי, תודה רבה. אני רוצה להגיד שאנחנו ב9:30, אני מאוד רוצה לכבד את הזמן של האנשים. יש לנו עוד מפגשים, לכן עשינו סדרה של 4 מפגשים, זה בגלל שהנושאים כל כך מורכבים. אני גם רוצה להגיד שעורך דין אהב ביקש לדבר, אהב מסלחה, אני מאוד רוצה לתת לו את ההזדמנות לדבר, אבל אנחנו כנראה לא ממש, אני, מתוך כבוד לזמן של אחרים, אז אני פותחת פה אפשרות שאנחנו נעשה את הסיכום, ואם מספיק אנשים ירצו להישאר ולהקשיב למה שיש לו להגיד, אז וולקאם, ואם לא, אז נבקש מאב להצטרף אלינו בפעם הבאה. שוקרן מונה, תודה. זהו, לי יש כמה וכמה דברים להגיד, אבל אני אתן רגע את הבמה לאסף, שרוצה להגיד משהו לפני הסיום, ואז באמת נסגור את הפגישה הזאת. אז גם להגיד שהמפגש מוקלט, פאדי, זה עליך, תשמור אותו כמו שצריך. אני רוצה רק להגיד משהו אחד עליי. אולי רק משהו אחד שלי היה בעצם הכי משמעותי בחודשים האחרונים, בעצם בחצי שנה האחרונה, עוד הרבה לפני 7 באוקטובר, שמה שגרם לי מבחינתי לשינוי הכי משמעותי, זה שאני הבנתי שהאפליה והגזענות שקיימת בתוכי כלפי ערבים, והיא עדיין קיימת, פוגעת בי. שלפני שאני הולך ומנסה בשביל אלטרואיזם והרצון לעזור לאחרים, אני ראיתי, כאילו החוויה הישירה שהייתה לי, זה אולי נשמע קיצוני, אמרתי, שחוויתי שהאפליה והגזענות זה מחלה של המיינד. זה מה אני מורה למדיטציה, זה הצורה שבה אני חושב. זה ממש, כאילו, אפליה המובנית היא ממש סוג של מחלה. ובשמה אני יכול לשמוע כאב של אחר ולא להתחבר אליו. וכשראיתי את זה, משהו בי רצה להשתחרר מזה, כדי שאני אהיה אדם יותר שמח. ושאני רואה שהיום הגזענות בי פוחתת, אף על פי שיש לי מחיר גדול בתור אזרח ישראלי, והמחויבות שזה מייצר בי כלפי פלסטינים, שזה עכשיו דורש ממנה הרבה יותר עבודה, אני חש פנימית יותר שמח, כי אני מרגיש שהשתחררתי, שאני משתחרר מדבר שהוא באמת נוראי כלפי עצמי. וזה, מבחינתי, זאת התעוררות גדולה. והיא לא, היא לאו דווקא יושבת בתור ישראלי, יושבת בתור ישראלי או פלסטיני, או כל זהות נפרדת שאנחנו לוקחים על עצמנו, היא פוגעת בעצמנו.
וההבנה הזאת משחררת. אז אני מאחל אותה שנלמד, ויש לנו עוד הרבה מפגשים, אתם ממש מוזמנים, ואנחנו נשלח את ההחלטה, מאוד מעריכה את את הסגירה הזאת, כי היא מדברת גם את המילים שלי. בעצם אני מרגישה שחלק גדול ממה שנאמר, זה כאילו, זה עמד לי פה ולא ידע לצאת, ואנשים דיברו אותו בצורה ככה מאוד מדויקת ויפה. כמובן, כמו שאמרתי, יש עוד דברים מבחינתי שהייתי מוסיפה. אני רק רוצה להזמין את הנמצאים, הנוכחים כאן, אולי ככה חומר מחשבה, או כרגע, זה לבדוק מה באמת באמת המניע למפגשים שלכם עם הצד הפלסטיני. האם זה בא בגלל צורך ותחושה של נדיבות? האם זה בא מתוך מקום של צורך אמיתי? על מה זה יושב בדיוק? אני מזמינה אתכם לבדוק על מה זה יושב באמת, ונשוחח על זה, כי בעיניי זה אחת הנקודות הממש ממש חשובות. אסף העלה פה צורך מאוד כנה ואמיתי, אני חושבת שיש מגוון מאוד גדול, אבל לא תקלו פנימה על זה. כאמור, יהיה לנו עוד מפגשים בהמשך. כל פעם מה שיקרה זה שמישהו אחר מהדוברות והדוברים ייקחו את הליד ומשם נתקדם הלאה לשיחה. אם יש דברים שאתם מרגישים שממש חשוב לכם שנדבר עליהם, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר או איתי או עם אסף. ואז אנחנו נוכל להעלות את זה בקבוצה ונראה אם זה משהו ככה ש... ראיתי פה שהתבקשה מחשבה על פעולה עתידית, אני חושבת שזה ככל הנראה משהו שיצטרך הרבה מחשבה ותכנון ולא יבוא על רגל אחת בתוך מפגש של חצי שעה. זהו, תודה רבה לכם. אני רוצה לפתוח כן את הבמה לאהם, וניתן דקה לפני שאנחנו עושים את זה, אולי לראות כמה אנשים יישארו, ואם לא יישארו מספיק אנשים, אז אנחנו נזמין את אהם לפעם הבאה. אז זו הדקה שלכם להוכיח לנו שאתם רוצים להישאר או ללכת. אסף, מה אתה אומר? פשוט אנשים נשארו. איהב, אתה מוזמן. אתה מוזמן. אחת של השקות באמת קצר. בקשר לעתיד, תגיד לך. לא, איהב, להישאר לדיון לא. פשוט איהב רצה לשתף משהו, אז אנחנו פותחות לו את האפשרות כאן. בבקשה, איהב. שוקרן מסחר לג'מיע. שומעים אותי? שומעים? אז שוקרן מסחר לג'מיע. שוקרן. למונע, לג'מאל, למה, לפאדי, לאסף, מקבול לי, צדיקתי. תודה לכם, לכולכם. תודה לאלי שנשארו. יש לי הרבה מה לספר, אז אולי בהזדמנות אחרת תתנו לי קצת זמן לדבר עכשיו. אני לא אגזול מזמנכם. אני אספר על החוויה האחרונה שעברנו דרך המפגש סולידריות שעשינו אצל דוקטור דלאל אבו אמני ובעלה דוקטור ענן בעפולה, בביתם בעפולה. והחוויה המטלטלת שחווינו בכניסה ובעיקר ביציאה מהבית שלהם, מקבוצת מוחים שהם בלשון המעטה אנשים מורעלים ברמות, מוסתים בצורה קשה לתאר אותה. אני כתבתי הודעה מאוד ארוכה, תיארתי את מה שעברנו וצירפתי סרטונים. מי שרוצה, רחל בן שקרית, היא כתבה שהייתה איתנו בביקור, היא אפילו הגנה עליי בגופה מפני תקיפה. כתבתי את המספר טלפון שלי בצ'אט, אני יכול לתת אותו עכשיו עוד פעם, להקריא אותו למי שרוצה להתכתב איתי, כי מה שיצא מהמפגש הזה, שהחלטתי שהגיע העת להקים פורום למלחמה בגזענות, הסתה והתנכלות נגד גם ערבים וגם יהודים, כי
לצערי הרב, האלימות נגדנו גלשה גם לחברה היהודית, והיא לא פסחה על היהודים האנושיים. אני הגעתי למסקנה שלצערי הרב, מסקנה קשה, שאנחנו אויבים, אנחנו הערבים בעיני הימין הקיצוני, משיחי, אני לא אשתמש בביטויים יותר קשים מזה, אנחנו אויבים, אבל היהודים האנושיים הם בוגדים. בבוגדים מטפלים בהתחלה, לפני שמטפלים באויבים, כי הם בוגדים, הם משטפים, הם יעבירו מידע. וזאת הרגשה מאוד קשה. הרגשה מאוד קשה להיות אויב, והרגשה לא פחות קשה להרגיש שבתוך החברה היהודית מקטלגים את היהודים האנושיים כמשטפים עוכרי ישראל. זה מה שנאמר לנו, אם תראו את הסרטונים, מי שיפנה אליי אני אשלח לו את ההודעה והסרטונים. דרך אגב, ההודעה הזאת תגיע לאום, פנו אליי מהאום, ביקשו שנתרגם את זה, ותרגמנו את זה, היא תגיע לאום, כי זאת הייתה חוויה מאוד מטלטלת. אני לא אגזול מזמנכם, כי השעה כבר מאוחרת, אני אגיד רק לגבי הרעיון. בשבת התחלתי לבנות קבוצה, למלחמה שוב פעם בעניין של הגזענות, ההתנכלות וההסתה. המטרה שלנו לבנות פורום רחב שיכלול נציגים מארגונים אזרחיים, מהתארגנויות אזרחיות, מאנשי תקשורת, אנשי רפואה, עורכי דין, אנחנו צריכים הרבה עורכי דין, כי אנחנו עוברים ממגננה לאקטיביזם. ואנחנו עשינו את זה כעורכי דין, נגד עורכי דין מסיתים, היינו בהתחלה במגננה, רק מתגוננים מתלונות שהוגשו נגדנו למשטרה או ללשכה, וכשעברנו לעמדת התקפה או אקטיביזם, והתחלנו אנחנו להגיש תלונות נגד עורכי דין מסיתים, גם ללשכה וגם למשטרה, פתאום ההסתה נגדנו, והתלונות ירדו כמעט לאפס מהמסיתים היהודים, עורכי הדין היהודים. אז אני, הכוונה שלי שנקים פורום רחב, שיכלול אנשים מכל המגזרים, מכל הארגונים, גם אנשים פרטיים, אזרחים פשוטים, גם יוכלו לתרום, לעבוד מול הכנסת, מול משרדי הממשלה, מול המשטרה, מול מח"ש, מול... לטפל בהסתה והגזענות הממסדית והגזענות האזרחית גם כן, כי גם נגד אנשים מסיתים ומתנכלים צריך להגיש נגדם תלונות ולטפל בעניין שלהם ותביעות דיבה גם כן, זה ימנע מהם להמשיך להפיץ את השנאה ואת הרעל ואת ההפחדה. אני מקווה שכמה שיותר יפנו אליי בפרטי, שלחתי את מספר הטלפון, אני יכול להגיד אותו בעל פה למי שרוצה לרשום, זה 054-7721-191. עד עכשיו, והיום לא הייתי פנוי לפנות לאנשים, כבר יש כ-40 אנשים בקבוצה, חלק מהם מנהלים אפילו, ברמת מנהלים של ארגונים אזרחיים שמצא חן בעיניהם, קליניקות משפטיות ממכללות ואוניברסיטאות, הקליניקה המשפטית של האוניברסיטה העברית הצטרפה בכל הכוח, עומדים ביחד, נשים עושות שלום, מכון טרומן, מכללת הדסה כבר יש להם נציג, הרבה ארגונים אזרחיים באמת קיבלו את זה בכיף, הרבנות הרפורמית, הרבה אנשים, יועצים ארגוניים, רופאים, מלא עורכי דין מהשורה הראשונה הצטרפו ליוזמה הזאת. אנחנו צריכים עוד 40 אנשים, לא מספיק, אנחנו צריכים לפחות 120 איש לפחות לדעתי, כי אנחנו נעבוד שוב פעם בצורה אופקית מול המוסדות של הממשלה, של המדינה, וגם נטפל במקרים הפרטניים, כמו דוקטור דלאל אבו אמני ובעלה ענן, כמו דוקטור ורדה סעדה, כמו מיכאל ברוכין, כמו עיתון הארץ שמותקף מהממשלה. כן, אסף. דיברנו אני ואתה, כן. בסדר,
אני בסדר. אז תודה על הזמן, כתבתי לטלפון שלך עכשיו מספר פעמים בצ'אט, מוזמנים להצטרף. זהו. ואני צריך את אסף, אתה תתן לי את המספרים של פאדי, מונה וג'מאל, ורשמתי ו... כמה שאתה צריך. יש לך בטוח. לי יש את המספר שלך, אבל להם, שלהם לא. אני אמצא אותו, אל תדאג, אני אמצא אותו ואני אשלח לך הודעה. טסט למו. באמת מפגשים מאוד חשובים. אני אגיד עוד משפט, עכשיו משפט אחד. כי הדבר הזה גם מוקלט, וחשוב לי לעצור ולהפסיק, ונקודה, פשוט לעצור. אני רואה את ההתלהבות שלך. רציתי להודות לג'מאל ומה על המפגש, הקשבה שעשו לנו בשבוע הראשון של המלחמה. זה עזר לי המון, זה עזר לי המון להתאזן. חובה לעשות את מפגשי ההקשבה האלה, מאוד חשובים. זה ממש... שוקרן אלכום. שוקרן אלכום, פעלה. יופי, תודה רבה לכל המשתתפים, אני שמחה על כל מי שנשאר להקשיב לאהב עד הסוף, ממש מעריכה. אני רוצה להגיד תודה לכל כל הדוברות והדוברים, ממש לא מובן מאליו, אני תחת התנאים המאוד מאוד קשים בימים האלה של יכולת בכלל לדבר ולהביע, זה לא מובן מאליו שהם מופיעים, they show up, כי זה ממש מפחיד. בימים שלנו לפתוח את הפה, אז זהו, תודה רבה, ניפגש בעוד שבועיים ביום שני הבא, לא שני הבא, שני שאחרי. מונה, אתם מכניסים אותנו לקבוצה, יש לכם קבוצה, כי אני לא בקבוצה. אני אכניס אותך, אהב, אחכי מעי השמסי בעדיין עזיזי. מה יש רקמת? אני רסג'ל את רקמת בבת לק. אוקיי, שוקרן. חוזרת לזה, תודה רבה לכולכם. תודה לכולם. שוקרן. לילה טוב, תודה רבה. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב. תודה רבה.